הנה הגענו לפרק הכי מטורף של מנור נגד הוועדה, הטוט של הליגה האנגלית. ולמי שפספס את הלייבים השבוע, אתם בטח לא יודעים שקיבלתי את השחקן הזה המשתמש של מנור נגד הוועדה. מבינים, היום הולכים להילחם על ראשפורד, ולא רק זה. אחרי כל משחק, מי שיהיה לו הכי הרבה שערים, יזכה בחבילות מטורפות. יש לנו את החבילה של 85 כפול 5, לחבילה של קומיוניטי טוטס. אבל יש עוד משהו. מי שיסיים עם הכי הרבה שערים היום, יקבל את החבילה הכי גדולה במשחק, חבילה של 500,000 קוינס, שכנראה מבטיחה לכם טוטס, ליגה אנגלית מטורף. אז חבר'ה, למה אתם מחכים? בואו נגיע לכמה שיותר לייקים על הסרטון הזה. וכן, חבר'ה, אני לא מבקש את זה סתם, זה באמת עוזר. חבר'ה, יש לי חלום להגיע ל-200,000 סאבים. אולי תקשימו לי אותו. זה כל לחיצה אחת. אז ככה נהיה את הקבוצה של מנור מהפרק הקודם. כמו שאתם מבינים, הקבוצה חייבת שיפורים. זאת הקבוצה של הבאדה. נגיד לכם את האמת, הקבוצה היא פצצה. חסר פה איזה חלוץ במקום פאפין, איזה בלם במקום תיאגו סילבה. למרות שהוא היה מטורף בפרק הקודם. אז למה אנחנו מחכים? משחק ראשון אנחנו נעשה עם הקבוצה של הבאדה. רואה את הקבוצה שלו, טרשטגן, ניקרטו גבאיו, פדרי ריקה. דינתן לי, מלא. חלה. בואו נקווה שהבאדה יפציץ היום. כמובן עכשיו יש טוטס ליגה אנגלית, אז כולם טיירדים מוגזמים. לך הבאדה. מלא, איזה כדור של דינתן. יאללה עבד, אתה עושה עם זה משהו, מתחנן. בישול, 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 בישול. לטס גו! 1-0! יאיה טורים הראשון. עבד הלך, עבד הלך. הלאה עבדה עד הסוף, אתה מהיר עבדה. אתה מהיר, מתחנן טמפו גול, מתחנן. ואיתה? עבדה! או, פיליפ לאם. עבדה, עבדה, עבדה. לא מאמין לך, יא פייר! נו עבדה, נו עבדה, נו עבדה, לטס גו! 1-0! אחרי המון ניסיונות! היה צריך להיות פה עם שלושה לפחות. נו, מחצית אנחנו מובילים 2-0. יש לנו אשכרה 10 בעיטות לשער. בואו נתחיל את המחצית השנייה ונקווה להמשיך ככה. יאללה, עבדה לך. דינתלה, דינתלה תראה אותו. יפה מאוד. עד הסוף עכשיו. אדם שופט! שופטת, הנה, על דודה של... כל הזמן דוחפים לי שופטות. עבדה מסתובב, עבדה בועד! יאללה, פפין. תן לעבדה, עבדה שים גול, אתה חייב את האשפורט הזה בקבוצה, שים גול! זה מה שאני רוצה לראות! איזה יופי של פיניש, סוף סוף! עד הסוף עבדה, עד הסוף עבדה. אולי בישול? לטס גו! נכון, זה לא גול, אבל זה מתווסף לבישולים שלו. יופי של בישול, יופי של פיניש של פאפין, תיגע לי ב... 4-0, דקה 78. איך עבדה? יואו, איזה כדור של פאפין. האם עבדה יסיים? יואו, איזה פיניש! וואלה, לא האמנתי בחיים שהוא מסיים את זה. בואו נראה איזה פיניש של עבדה, יאללה, איזה בעיטה קשה גם. 5-0. בסדר, קורה, קורה. ונגמר לו המשחק! וואלה, מאמן גברי רצח, הלך חגג עם האוהדים. הבאדה שלנו עם 3 גולים ו2 אסיסטים, כמובן קיבל את המן אוף דה מאץ'. אז בואו נעבור למשחק הראשון של מנור. מנור שלנו חייב 4 גולים כדי לעבור את הבאדה, משימה לא קלה בכלל, אבל אני מאמין בו. הם חייבים להפציץ, כי החבילות האלה יכולים לשפר להם את הקבוצה בצורה קיצונית. אז נגד מי אנחנו עולים? נגד יורקס. הם של טריארד, לא ישקר. רואה את הקבוצה שלו, דחיה. אוקיי, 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 קבוצה לא כזו טובה. מזכיר לכם שהפסדתי נגד כל הקבוצות הלא טובות האלה. עושים פנדל על מנור, כבר בדקה השלישית של המשחק. התחלה מטורפת, רק שהוא יפקיע את זה. מנור, לשמאל אני אעשה את זה. לא משנה, זה בעט לאמצע. אבל 1-0 למנור! יתרון מוקדם, וזה מה שאני רוצה. יאללה, עוד 2 גולים אני משווה. נלמן, חפש את מנור. יפה מאוד, מנור סיים, מנור סיים. תן לי פה 2, תן לי פה 2, מנור! אולי עכשיו. מנור בועט! אימאלה! אי מלא, איזה גול של מנור! וואו, איזה פרק יש לנו היום! חבר'ה, רק על הגול הזה, פרגנו בלייק, תרשמו לערוץ! אנחנו בדקה ה-13 ומנור חייב רק 2 גולים כדי לעבור את הבאדה. לא ישקר, זה נראה הגיוני מאוד. רק נקווה שהוא לא יפרוש. אימן. איזה כדור למנור! אי מלא, אי מלא, איזה כדורגל! איזה כדורגל! אוי ואבוי, הוא פורש. לא, לא, למה שתעשה את זה? נו, אנחנו בעיה. מנור ועבדה עם 3 גולים. מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? אני יודע, יש לי כרגע 2 חבילות, אני פשוט אתן אחת למנור, אחת לעבדה. אז בגלל שהייתה פרישה מוקדמת במשחק של מנור, אני אתן לו את החבילה של ה-85 כפול 5, ולעבדה את החבילה של הקומיוניטי טוטס. אבל לפני הכל, זאת טבלה שלנו כרגע. 16 משחקים, 41 גולים ו-21 אסיסטים למנור. 15 משחקים, 37 גולים ו-18 אסיסטים לעבדה. אנחנו מתחילים להתקרב ל-100. אז בואו נתחיל עם החבילה של הקבוצה של עבדה. חבילה של קומיוניטי טוטס. אפשר לקבל פה דברים מטורפים. אז יאללה, בוא נפתח את החבילה. בבקשה, מתחנן למשהו טוב, מתחנן למשהו שימושי לקבוצה ספרדי.
חלוץ. איי איי איי, מורטה 88. אני אגיד לכם את האמת, אנחנו לא צריכים חלוץ לקבוצה של הבאדה, אבל אני אנסה אותו במקום פפין. שלא סקיל מוב 4 ויקפוט למורטה, לא הקלף הכי טוב שיכולנו לקבל. את פפין אני אשים על הספסל, ואנחנו ננסה את מורטה. אז הגענו חבילה של מנור, חבילה מטורפת של 85 כפול 5. וואלה, אם לא יוצא פה טוץ, מנור באמת מנחוס. יאללה, פתחתי את החבילה, יש לנו טוץ, בבקשה תהיה ליגה אנגלית. אוקיי, יש לנו את זיצ'נקו, זה אחלה פגיעה. אולי יש משהו למטה, בוא נראה אם יש משהו למטה. רמזל, אימאלה, איזה חבילה. שתי טוץ ליגה אנגלית, שתי מארסנל, ושתיהם נכנסים בול לקבוצה. אז קסיאס, אני אגיד לך ביי ביי, כי לא מעט פעמים מכרת לי את החיים. ואנחנו ננסה את השוער החדש שלנו, נכנס לקבוצה, פול כימיה. וכמובן במקום רוברטסון אנחנו נשים את זיצ'נקו. אתם יודעים מה, אני אשים את רוברטסון במקום הברונז המגעיל הזה. בושה, נשחק איתו על אפס כימיה, אבל זה עדיף מהברונז ההוא. אני יודע שהייתה פרישה מוגדנת במשחק של מנור, אבל בגלל שהפרק היום ספשייל, הוא לא יקבל עוד משחק. אני רוצה שזה יהיה כמה שיותר שווה. אז אנחנו נכנסים למשחק האחרון, שיקבע מי יזכה בחבילה של ה-500,000 קוינס וראשפורד. תשמעו איזה פרק מתואב זה. אם עדיין לא הבאתם לייק וסאב, אני לא יודע למה אתם מחכים. בוא נראה נגד מי אנחנו עולים. בוא נראה את הקבוצה שלו, יש לו את טראמס. אומייגאד, מה זה הקבוצה הזאת? מה, היה לך עבדה? מועטה, התקפה הראשונה של מועטה. והוא מפקיע, והוא מפקיע בהתקפה הראשונה שלו נגד קבוצה כזאת. וואו, מועטה, הפתעת אותי, לא ישקר. מה, מועטה, עם כל הכבוד, לא בא לי שתקנוב לעבדה את כל הגולים. לא, תראו את הבדה, תראו את הבדה. הבדה מהצד השני בועט! הבדה היום פייר, פשוט מאוד. יכל לסיים את הפרק הזה עם איזה 7 גולים. אוי ובוי, זה לא טוב, זה לא טוב. ענק, תיאגו סילבה. אוי ובוי, הארי קיין, מהצד השני. פרן מציל אותנו. אימאלה, אימאלה. הבדה! 2-0, הבדה שם בועט למשקוף. וצ'אבי סימון מסיים את העבודה. כל הכבוד לזה שאנחנו מובילים. אנחנו חייבים פה גול עם הבדה, אם בא לו היום לנצח את החבילה הזאת. חייב להתרכז, אבל בא לו לבשל, אני לא מבין מה הוא רוצה, הוא רק מבשל גולים. הארי קיין. טוב, מחצית 2-1. כרגע הבדה עם 0 גולים, יאללה מועטה. 3-1, מועטה עושה את זה בקליל. יאללה, הבדה, אני רואה אותך, אני רואה אותך. אני רואה אותך, עד הסוף. עד הסוף הבדה, עד הסוף הבדה! הבדה, אם זה היה הראשון שלו? איזה בעיטה, אה? מועטה, פצוע, אבל עדיין שולח את הבדה. הבדה לצ'אבי סימונס, תן לו פה דאבל. אימאלה, אימאלה, איזה גול! אבא אחד! הבדה, סוף סוף עם הראשון שלו. הבדה, שולח את ורמן. ורמן עד הסוף, ורמן עד הסוף, תן לי פה בישול לעבדה. לס גו, 5-1. וכנראה יש לנו פה פרישה. כן, יש לנו פה פרישה כמובן. אז עבדה שלנו סיים עם גול ושתי אסיסטים. זה אומר שלמנור יש סיכוי גדול לנצח גם בחבילה וגם בראשפורד. הוא פשוט חייב עכשיו שתי גולים. אז בואו נכנס למשחק האחרון שלנו היום. אבל יש לנו רכש חדש, בואו נראה כמה הם יעזרו לנו. בבקשה, תן לי קבוצה חלשה, בבקשה, מתחנן. קבוצה שלו, דיבאלה, ריינה, איטו, פרננדז. בואו נראה, זו קבוצה חלשה מאוד נראה לי. הנגיעה הראשונה של סלמן בכדור. שולח את יונג מינסון. יונג מינסון, הוא יכול לסיים. וזה מה שהוא עושה. חישול של מנור. אוי ואבוי. אוי ואבוי. כאילו לקבל את הגול בכוח, מה אני רואה? יונג מין. לפארק ג'ינג מונג. 2-1, מנור סולומון. חסך עוד גול אחד. פארק ג'י סונג. מנור. אימאלה. מנור, שים את זה וניצחת. שים את זה וניצחת! מנור שלנו עושה את זה! 3-1! אוי ואבוי. לא מאמין לך, איך זה נכנס? בוא נתרכז שלא נוציא פה איזה הפסד מיותר בטעות עכשיו. מה אני רואה? מה אני רואה? מה אני רואה? כמובן, 3-3, דקה 45, הדקה האהובה על כולנו. בואו, 3-3, אני לא יודע מאיפה הוא חזר. בואו נקבל להם חצי שנייה טובה יותר. בואו, אני ממש לא רוצה להביא קוויקסל למישהו מהקבוצה הזאת. רוברטסון, לך. הלאה, מרצ'אן, מנור. מנור! לטס גו! מנור עושה את זה שוב! 4-3! יאללה, מהצד השני. בבקשה, לא. מה אני רואה? 4-4, הנה, דקה 70. פנדל, פנדל, נודר פנדל, נודר פנדל, נודר פנדל! יאללה, מנור מתחנן, תחתום לי פה את הניצחון. מנור בועט. בבקשה, ימין. לטס גו! קאמן! פנדל מושלם! לפינה! איזה יופי! תעיף!
לטס גו! עשינו את זה! מנור סולומון עם המן אוף דה מאץ', 4 גולים לבחור הזה, 4 גולים! הסיכום המשחק, 4 גולים ואסיסט למנור, מן אוף דה מאץ' כמובן. אז בסיכום שתי המשחקים, מנור עם 17 משחקים, 49 גולים, 22 אסיסטים, ועבדה עם 16 משחקים, 38 גולים, ו-20 אסיסטים. אז ככה נהיה את הקבוצה של מנור לפני השיפורים. הדבר הראשון שאני אעשה, זה להעיף את טילמן פשוט מהקבוצה, ולהכניס לפה את אדון ראשפורד 95. אתם קולטים שהבחור עולה 8 מיליון קוינס, כן? קיבלתי השקעת השחקן הכי יקר במשחק כרגע. אבל זה לא הכל, כי הגענו לחבילה הכי גדולה במשחק, חבילה של 500,000 קוינס שכנראה מבטיחה לנו טוט. אז חבר'ה, פרגנו בלייק, תרשמו לערוץ אם הגעתם עד לפה, ויאללה בואו נפתח את החבילה. יאללה מתחנן טוט. אוי ואבוי, אוי ואבוי, לא קיבלנו טוט, אני מת. אוי לא, דני אולמו 90. בבקשה תגידו לי שזה טרול ויש טוץ למטה. פליז, טוץ למטה, פליז. אוי ואבוי, אוי ואבוי אחי, מה זה הדבר הזה? יש השקעה בהלם ממה שאני רואה פה. אז חבר'ה, אם ראיתם הסרטון ואתם רוצים עוד פרק של מנור נגד הבדה השבוע, תנו פה לייק, תרשמו לערוץ. יאללה ביי.